היי חברים, מה קורה? אז בואו איתי לשים משחק דמיונים. קודם כל נשים את הקשת שאסר לא להפריע. אני מביא ילדה קטנה ככה. האור מפריע לי, אני סוגרת את האור, אוקיי? לא, תהל, מה? לא יראו, אבל תהל. אבל האור מפריע. אז מה? יש לי רעיון. אני אכן. וואו, נשמע טוב. טוב, אתם פתחו? יש לנו פה 3. היי חברים, יש לנו כאלה. דקה, חכו רגע. אוקיי, אז אנחנו עוד 2 ילדות פה, וכולם עושות סרטון. אז כן, אני פותחת. 3, 4 ו... וואו, פתחתי זה היינו מספיקים. אבל זה קצת נוזלי כזה. אני אוהבת שזה ככה. אני כאילו מראה שאני שמחה, אבל בעיקרון זה קצת מגעיל אותי. אנחנו הולכים. למה זה בלי נייר? כולם מגיעים כזה עם נייר, לא? בנות, לא לצעוק בבקשה. אוקיי. עופרי, תנמיכי את הכל. כולנו בחרו את החתולה. אז הם עושים את זה. אז אחד קוראים לה סקווידל כזה. כמו שאתם מכירים, אחות שלי, אור שיש נכון? אבל אתם רואים את השיער שלה, נכון? תקפו את פתחת? פתחתי כבר, לא יודעת מה איתכם. תביא רגע פתחת. אני עכשיו פתחת. בנות. סקווידלס. יואו, פתחת את זה? אני לא וואו, מאמינה שאני פתחת את זה תחכו, עכשיו. פליז או, זה תחכו. הפתיחה מה זה כיפית. בוא נראה איזה פתיחה יצא לי. בוא נראה איזה כיף. זה מקופל קצת. וואו, למה זה זה לך ממש טוב. תגיע בלי עטיפה. והקטע הזה קצת עצבן אותי. יואו, הצלחתי. זה רטוב. זה רטוב לכם? כן, בטירוף. נו, באמת, דקה, אני אחזור אליכם. אוקיי, הצלחתי. תראו. תהל, תסתכלי, הצלחתי. לא, אני. אוקיי. את שמה את זה? זה קר בטירוף. שנייה מבקשת ממישהי שתציל את זה, כי אני לא מצליחה. עוד פעם להתמגן. תעלי, אני הולכת עכשיו לעשות. תעלי, את יכולה לפתוח לי? שמתי. תקשיבו, האף. זה כל כך לא מסתדר. טוב, רגע. איך תעשי את זה? זה היה מרענן. או תמיד שזה מרענן. יואו. וואו. טוב, יאללה. לקחת מספריים שנייה. אני יודעת שהכל לא במקום, אבל... אז בכלל אמור להיות פה, ככה. הפה אמור להיות יותר למעלה. אני לא יודעת אם זה יחזור לי. אז פריקי, את יכולה להביא לי את הרולר? חכו רגע.